השאלה אם כמה רואים את זה. תהיה בריא. ביי, תודה. 2 מיליון חברים יש בו. יוטיוב יש לו. יוטיוב, הכל. 2 מיליון לייק. אבא קבוצת כדורגל שגומרת 3 ארוחות ביום ושני אימונים, אז אתם אולי קצת עייפים. שני אימונים. שתי ארוחות. אז אולי אתם קצת עייפים, אבל נתאר לעצמי שאף אחד מכם לא היה הולך לישון עכשיו. ואנחנו הולכים לעשות משהו שהוא תקשורת בין אישית, אתם תהיו שותפים לכל דבר. אתם יכולים להתפרץ, לתקוף, להתקיל, הכל, ככה זה יענה אותנו מאוד. כי אני יודע שעשיתי הרבה קורסים וראיתי מה זה שמרצים עומדים על הבמה, מדברים שעה אחרי רבע שעה, כולם נוחרים. אז אני באמת מבקש ממכם, תהיו ממש פעילים, כי כל הדברים האלה, בסופו של דבר, הם מאוד לטובתכם, שאתם פשוט לא מבינים באיזה סיטואציה היום אתם נמצאים, שכל אחד מכם החלום שלו היה להגיע לשחק בליגת העל, כמובן שיש כאלה, החלום שלהם להגיע לאירופה, אבל אני מדבר עכשיו על החלום של כל אחד, ליגת העל, עם התקשורת המטורפת הזאת, ועם זה אני רוצה להתחיל איתכם על הריבוי כלי התקשורת, איפה אתם נמצאים, אני אספר לכם משהו. קודם כל אני רוצה להגיד ככה על עצמי שתי מילים, שמי משה פרימו, בחודש הבא אני סוגר 24 שנים בתקשורת, כל הדרך, כמעט רוב הדרך שלי עשיתי בכל ישראל, שזה היה בית ספר הכי גבוה לתקשורת בארץ. שידרתי בתוכנית שירים ושערים, לא כמו היום בעידן הטלוויזיה, הייתה תוכנית פופולרית של 1.5 מיליון מאזינים, ולאט לאט גם כתבתי ועברתי עכשיו לתקשורת הפרטית, ערוץ הספורט ורדיו ללא הפסקה, שבעצם היום הם 2 מעמודי התווך של הספורט. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על משהו שנקרא, על העניין הזה של ריבוי כלי תקשורת, ולספר לכם שני סיפורים אישיים קטנים שלי. אני אשתף איתכם, מה? אז שיתרגמו להם, זה קשה לי. אחרי זה, כל 10 דקות יתנו. נחלק אותם לתוך ה... משה. תעשו איזה חלוקה שאז... אני רוצה לספר לכם שני סיפורים קטנים, שאני באופן אישי, ואני אומר לכם את הדברים האלה לא בגלל שאני מחזיק מעצמי, על איזה מחאה פרטית שלי שבאה בעקבות ריבוי כלי התקשורת שמבחינתי, כנחשב לאחד ותיק היום, נהפכה לעיתים לא נסבלת. שמעון, אתה מאמן הקבוצה, כמה כלי תקשורת אתה ביום יום מתעסק, יש לנו רדיו, טלוויזיה, אינטרנט, עיתונים, מקומונים, נכון? בסך הכל אתה מתעסק עם לא מעט אנשים, שאקו היא לא נחשבת לאחת הקבוצות הגדולות בארץ. האמת היא שאני לא דוגמה. אבל ממש לא מתעסק, לא? לא, אבל מתקשרים אליך. אבל כן, יש, לא מעט. תשמעו, אני ב-1988, כמו שאמרתי לכם, נכנסתי לכל ישראל, וכבר התחלתי לסקר את נבחרת ישראל. 1989 היינו במוקדמות המונדיאל, מונדיאל 90 בארצות הברית. הגענו למשחק מול קולומביה, לדעתי הגדול ביותר בהיסטוריה של הכדורגל הישראלי, מבחינת קהל ורייטינג. 50,000 צופים. הפסדנו בקולומביה 1-0, באנו לישראל, היינו צריכים 1-0 קטן, החמצות מי שזוכר של רוזנטל, תקווה, משה סיני, ככה היינו קרובים למונדיאל 90. למה אני מספר לכם את זה? ערב המשחק, ישראל-קולומביה הגדול הזה,
היינו חמישה עיתונאים. מדבר איתך על משחק של 1.5 מיליון בטלוויזיה, שאנחנו אמורים להעביר לה 1.5 מיליון, ו50 אלף ברמת גן. היינו חמישה, השינגים אל שני המנעמים, שניאור וגרונמן, זכרם לברכה. אני זוכר גם את התמונה אמצע המגרש, גרונמן ושניאור מסבירים לאלי יוחנה למה הוא לא פותח בהרכב, כמה ימים לפני כן הוא פתח, מתח שריר, והוא נפגע, הוא אומר איך אני לא אשחק משחק הזה, אמרו לו אין מה לעשות, ניר לוי נפתח במקומך, מה אני רוצה להגיד לכם? האווירה אז בין העיתונאים לבין השחקני נבחרת המאמנים, היינו מאוד חופשיים. היינו הולכים, היינו יכולים לקחת בקבוק מים מהמאסף. הנבחרת ואנחנו היינו מקשה אחת. והיינו רק חמישה, כל ישראל, גלי צהל, ידיעות מעריב הארץ, זה מה שהיה אז ב-89. אני יודע שחלק מכם נולדו ב-89, אבל רק מספר לכם את ה... חלפו להם השנים, ובעידן דור קשטן, ואני אחד שהייתי בא הרבה לאימונים של נבחרת ישראל, אני רוצה להגיד לכם, תכף אני אדבר גם על מכבי תל אביב בנושא הזה, שנבחרת ישראל ומכבי תל אביב, מתי שלא הייתי הולך, אם זה לקריית שלום או לצדון או מדגן, תמיד היה לי סיפור. אלה מקומות שמה שלא תעשה, אתה נתפס, מי כמוכם יודע, משואל אוף דדי, תמיר הייתם שם, תכף נגיע לסיפור שקשור לזה מכבי תל אביב. לשנים עבור אני הולך לאימונים וזה, ואני מגיע לאימון אצל דור קשטן. אני עורד ככה בשער 2, ואני ויונתן הללי ממעריב עומדים, ואנחנו רואים 100 איש, שתקשיבו, 100 איש שמתוכם 50 עיתונאים, ו-50 צלמים, לא האייפון, כל אחד עם קלצ'ניקוב, אתם מכירים את ה... ומצלמות טלוויזיה, ו... ואני בא לתומי, אומר למאבטח בכניסה, אפשר להיכנס? אמר לי, לא, מה פרינו, אתה לא יודע שלא נכנסים, הייתי באלה. 100 איש תמכו אותנו למשהו שהוא רבע מהחדר הזה, תארו, כשיצאתם בשבת מצדון המרגן, נכון, היה את השרבול, שמו אותנו מצד ימין, 100 איש בתוך מטר על מטר. עכשיו, לא רק שלא ארגנו לנו שחקן שיבוא לדבר איתנו במיקרופון, כל אחד שהיה יוצא שכונה, יוסי, דודו, קוראים לו. אני ויונתן הללי, באתי ליונתן, אני אמרתי לו, אני, דרך כזאת של התנהלות של נבחרת עם עיתונאים, לא מוכן לקבל על עצמי. ומאז אני לא הולך לאימונים שלנו. זה מחאה פרטית, לא שאני מעניש מישהו. מה שאני רוצה להגיד לכם, שגם ריבוי התקשורת גרם גם לנו נזק. לימים, עכשיו, מיכל גרונמן, דוברת נבחרת ישראל, היא כל אימון היא מוציאה שחקן לתקשורת. היא רושמת על הלוח, איתי שכטר, איתי יודע שהוא עומד מול... כל שיצעקו להם, בואו, בואו, עכשיו יש שחקן. עכשיו הדבר השני, לגבי מכבי תל אביב, וכאן אני אשאל לכם שאלה מתקילה, ואמצע שימו לב מה אני מספר לכם. כמו שאמרתי לכם, ב-88 נכנסתי לתקשורת, אברהם גרנט אימן אז את הפועל פתח תקווה, 88-89, קשרתי קשרים מאוד טובים עם אברהם גרנט והפועל פתח תקווה, הוא פעמיים הפסיד את האליפות בגלל שופטים, אני אומר לכם רסמי, אתה זוכר את התקופה הזאת? פעמיים, בשני משחקי עונה, שופטים דפקו אותו ומכבי חיפה לקחו אליפות, וב-90, אחת הסנסציות הגדולות של הכדורגל הישראלי, אברהם גרנט, מאמן צעיר שעדיין לא הוכיח את עצמו, הולך לאמן את מכבי תל אביב. אני אז באותה תקופה עבדתי בעיתון הארץ, מרחק דקה נסיעה מקריית שלום, ואני אומר לכם את האמת, מי שאומר שלא לומדים כדורגל הוא טועה, כי יש לי עד היום מורים לכדורגל, והמורה הראשון שלי בכדורגל הישראלי היה אברהם גרנט. אז לפני שהייתי נוסע לעיתון הארץ, הייתי נעצר בקריית שלום, נכנסים לחדר הקטן מאחור, אחרי שהשחקנים הלכו הביתה, לא בזמן האימון. היה שמעון קורק, עושה לנו קפה וזה, אברהם ואני, ואני זוכר שלמדתי ממנו, כל הזמן הסביר, למרות שהוא לוקח ראש יופי, אבל הוא לימד אותי. למשל, אני אתן לכם דוגמה, היה על הלוח 10 הדיברות של לחץ. פעם דיברו על לחץ מילן, מי ידע מה זה לחץ? פתאום עיתונאים ופרשנים כולם צעקו לה, מה זה לחץ? תלמדו לחץ. זה סאקי הביא את זה לאיטליה, נכון? ב-90? ואז אני רואה ב10 הדיברות של אברהם על הלחץ, במספר 5 או 6, לעשות פאול של צהוב. עכשיו, אני מסתכל על אברהם, אני אומר לו, תגיד, מה, אתה אומר לשחקן שלך לעשות פאול לצהוב? הוא אומר לי, מה חשבת מה, שאני אקבל גול? אני רק נותן לכם דוגמה ללחץ שאף אחד לא ידע מה זה. אני הבנתי ששחקן מבין שיש התקפה מתפרצת, הוא חייב לעשות צהוב. ואנחנו יושבים איזה ערב אחד מתוך הערבים הגדולים שהיינו שם, בקריית שלום, תקלו טוב לתמונה. אני יושב בכניסה לחדר עם אברהם ושמעון. אברהם אישר לאבי כהן הירושלמי, המגן של נבחרת ישראל, מביתר, הוא הגיע למכבי תל אביב, ולאיציק זוהר, לעשות ביניהם תחרות פנדלים. תוך 5 דקות אני שומע בחוץ,
אין זונה, יזבן, אנחנו יוצאים החוצה, איציק זוהר ואבי כהן, מכות רצח הולכים. על פנדלים לאוברוב, סתם התערבו ביניהם, התחילו לריב מכות, להרביץ מכות. חבר'ה, אני העיתונאי היחיד שם, הייתי צריך לפרסם או לא לפרסם. נו? לא לפרסם. מישהו חושב שהייתי צריך לפרסם? למה לא לפרסם, דדי? כי אם נותנים לך להיות כאחד מהמשפחה, זה כמו לעבור במשפחה. אתם רוצים למכור את החברים? מישהו חושב שכן הייתי צריך לפרסם? הייתי מוציא סקופ ענק פה, בעיתון הארץ, בלעדי שלי. זה בדיוק העניין שהיה לי שם. אני אפילו באתי לאברהם ושמעון, אמרתי להם, מבחינתי לא ראיתי שום דבר, למרות שתבינו, אני שנתיים בתקשורת, אם אני מביא בעיתון הארץ, שני שחקני נבחרת ישראל שהלכו מכות על פנדלים, וזה סיפור גדול. מה רגיל אבל? ברגי. תגיד, מה עם הבימו של רבים... מה? הוא מקום רצח, שני שחקני נבחרת! לא, זה סיפור. רבי, אז מה, רבי? תביא קצת המזגן, נמחת יותר מטה. אני לא נגעתי. ואני ממשיך את הסיפור עם מכבי תל אביב, כמו שאמרתי לכם, על המחאה הפרטית שלי, למה אני לא הולך יותר לאימון של נבחרת ישראל. אני גם לא הולך יותר לקריית שלום, והסיבה היא מאוד פשוטה. ב-2003, והייתי מאוד בן בית שם, במכבי תל אביב, תדי בטח אתה זוכר, אולי עם תמיר גם זוכר, הייתי בא לפחות פעמיים בשבוע, מרגיש טוב שם. ב-2003 הגיע ניר קינגר, שבוע שבועיים אחרי שהוא זרק את נימני וטל ונין מהקבוצה. אחרי אליפות, נכון? לא, באליפות. עונת האליפות, עונת האליפות, 2003. משהו כמו שבוע, שבועיים אחרי שהוא זרק את טל בנין וניר קלינגר במסיבת עיתונאים גדולה, הגעתי לקריית שלום, היה אפילו יום גשום, אני זוכר. אני מגיע לקריית שלום, רק אני מרגיש שם כמו בבית. עכשיו, אתם מכירים שאתם נכנסים לקריית שלום, יש את כל החדרים, את כל הרחבה הזו. אחרי החדר הראשון, איפה שהשחקנים אוכלים ויש שם תגביעים, שמו יוטה, כזאת גבוהה שגם לא נוכל לראות מה בפנים. אז שאלתי את עמוס, מה, קצין ביטחון, מה זה? אומר, ניר קלינגר, אומר, זהו, עד לפה אתם יכולים. אני נורא לא אוהב שתומכים אותי. אם אני לא עושה תקשורת בחופש, אני לא כועס לא על מה שקורה בנבחרת ולא על כמה מה שקורה במכבי תל אביב. אני מבין היום את התקשורת, מה שנעשה ממנה. ואני רוצה לפתוח את זה ולשאול את ה... אני יודע שהפועל עכו היא לא מהקבוצות הגדולות, היא לא תייצר כל יום סנסציה. ואני רוצה לשאול אתכם, אתה יודע מה, אולי אני אתחיל איתך בכוונה דדי על העניין הזה, כי אתה בכל זאת באת, מכבי תהיה בפועל תל אביב. ריבוי התקשורת היום, בעידן של היום, ש24 שעות ביום פתוח האינטרנט, טוב או רע לנו? רע מאוד. מאיזה בחינה? אתה לא. בחינה שאתה לא יכול לסמוך עליו. במרכאות אי אפשר לסמוך על החבר שלי שיושב מולי, לידי. חבר שלי שאני רץ בשבילו ונלחם בשבילו במגרש, הרי כל התקשורת ניזונה מכל השמועות, מכל הרכילויות ששחקנים הרי מוצאים. עם מדליפים וכאלה. עם מדליפים, אבל אותם שחקנים שאתה נלחם בשבילם במגרש, ואחד שלא היה טוב, או כן היה טוב, ונותן על החבר שלו דברים נעימים לשמוע על הכתב, זה רע לקבוצה. וכל מה שקורה למשל לנו במכבי חיפה, זה הרבה רעש מבפנים, זה לא רעש... בוודאי, מחדרי הלבשה. בדיוק, העיתונאים אוכלים ורושמים מה שנותנים להם, השחקנים... אז בסדר, אבל בוא נצא מנקודת הנחה שהיו לנו רק 5 כלי תקשורת כמו שהיינו אז, ואחד היה אומר את זה לידיעות אחרונות. אז גם היה מקבל כותרת בידיעות אחרונות. אבל אני הייתי שם, כמה אתה היית שם, אבל אני הייתי שם אולי לפניך, משה שיינמן כתב ידיעות אחרונות, היה עובד עם אברהם ושמעון קורק ועם אבי נימני, כן, מה כן יצא ומה לא יצא, שתדע. בידיעות. בידיעות. עליו אני יודע, על הארץ וזה אני לא יכול להגיד, כי אני על ידיעות, אני בוודאות, משה שיינמן כל יום היה יושב, הוא היה רושם מה שאומרים לו לרשום. עכשיו מצד שני, אני רוצה לפתוח את זה יותר, ויש לכם 24 שעות, אתה יודע, אתה הולך, אפילו יש לך אייפון, אתה רואה כל מה שנעשה בקבוצות, כל שעה ושעה, כל דקה ודקה. מה רע בזה? אני אתן לכם דוגמה את עמי התאגה. יש לי פה כמה דוגמאות על הפועל עכו. דודו, אני אגיע תכף כמה אליך. עמי התאגה, לפני שבוע עשית רעיון בוואן, וזה בדיוק הסיפור של כלב נשך אדם או אדם נשך כלב. למה אני מתכוון? אם היית שחקן של מכבי חיפה, והיית אומר שיאנקלה שחר ביזה אותך והשפיל אותך, אנחנו היינו תופסים את הראש, היינו בונה, מה קורה אצל יאנקלה? זה לא כצעקתה, הוא לא מנהל כזה גדול. בגלל שדיברת על הזאגי, זאת אומרת,
בוא נגיד, לא גילית את אמריקה, אנחנו יודעים שהוא... לקחת את זה בחשבון שהלכת על רעיון ביומן? לא חושב שזה נניח עד כדי כך כאילו לכיוון הזה, אבל איכשהו מתוך כל הרעיון זה מה שיצא, ובדיעבד, בדיעבד, נכון? זה עזר לך? התקשורת הרי מיועדת לעזור. זהו, בדיעבד שהלכתי לשם, לא יודעת שזה הולך לכיוון הזה ב-100%. ברובו זה הלך רק על הכיוון הזה. אני יכול להגיד משהו? כן. בא דיבר עם טאגה, הוא לקח את המטעמים ועשה מהם מה שעשה מהם. הוא לא התכוון להוציא את הזאגיק איך שזה, איך שהוא רשם. הוא הוציא רק את הדברים שמצאו כאן. הוא לא רצה ללכת לשם, הוא רצה לדבר על דברים אחרים. אין לו רצה ללכת, הלך. לא, הוא לא רצה. אבל לא חשבתי שהכל בומר, הוא הוליך אותו לשם. לא הסכמתי ללכת על זה, זה... שזה יהיה חלק מה... שזה יהיה בין היתר, אבל זה תפס את הכותרת. אבל זה תפס את הכותרת. עכשיו אני רוצה לשאול את דודו גורש. דודו, אתה מעמודי התווך פה בקבוצה, אולי לא עמוד אתה. בן כמה אתה? 32. ואתה יושב לפני שבועיים בטלוויזיה, ואתה רואה שאני בטלוויזיה אומר עליך שאתה היית שוער המצטיין במשחק עם חיפה, עזרת להביא נקודות, ואז מאיר איינשטיין אומר לי, מה דעתך, הוא צריך להיות בנבחרת? ואני אומר שלא. איך אתה מרגיש? האמת, באותו, לא ראיתי את זה. סיפרו לך? לא, לא אמרו לי, לא ידעתי על זה. לא, זה עוד מה לחשוב. ערוץ יקר, ערוץ יקר, ערוץ יקר, ערוץ יקר, מה אתה אומר? האמת, אני לא מסכים עם זה, אני כן חושב שמגיע לי. אני חושב שטוב, בנקודת זמן מסוימת, צריך להיות טוב לנבחרת. לא דווקא לגבי הרבה שחקנים כמו שקרה עכשיו, במקרה של המון שחקנים, שגוטמן הבין בדיעבד. תכף נדבר על נבחרת ישראל, יש לי גם קטע על נבחרת ישראל. אני חושב שכן יש לי מקום. ולמה אתה לא שם? בגלל שאולי אתה בהפועל עכו? יש לזה חלק. זאת אומרת, באותה נקודות זמן כמו שאתה ביכולת הזאת, אם אתה שוער הפועל תל אביב ומכבי תל אביב, אין לנו בכלל ויכוח. גם אם אתה לא תהיה בקושם, אתה תהיה בקבוצה ממכבי תל אביב, באופן אוטומט אתה תיכנס לסביבה. פעם שלום אביטן אמר על הפועל באר שבע שבעיטה לחיבורים, בעיטה למשקוף בהפועל תל אביב, שווה ל10 שערים בבאר שבע. ואני יכול להסכים איתך. עכשיו אני אגיד לך למה אני אמרתי את זה, לא היה לנו זמן לפתח את זה, אבל פשוט שדיברתי עם גוטמן והבוסיס לגבי הסגל המתקרב ללוקסמבורג, אז הם אמרו לי איפה הנקודות שהם חושבים להזמין, אבל הם לא הזכירו את השוער, הוא אמר שוערים יש לי. זאת אומרת, אני ידעתי מראש שעמוס ארוש, שארוש שוער רע מאוד לדעתי, ועוואד, שגם לא צריך להיות בסגל, עוד מעט אנחנו נדבר על הנבחרת, הם יהיו השחקנים של הסגל. מה זה, כאילו אתה חושב שלא, אבל יש אחרים שלא. לא, אנחנו תכף נדבר על זה. היום כל המדינה במקום לוקסמבורג מדברת על יוסי כן, יוסי לא. כן. תכף, חשוב לי לדבר איתכם על העניין הזה. אבל יש עוד משהו, אני חייב להגיד. מדהים, דבר חופשי. היום אם אתה בדעה שכן דודו צריך להיות, ואני אומר לא, אני לא מסכים עם משה פרימו. מי זה אתה? אתה דדי בן דיין? לא, אני די איזה כתב שאתה עובד. אוקיי. כאילו אני כתב... היינו בשבת ביציע, ארבעה אנשים... אני שיחקתי ערוץ 5, אז זה לא, אז אני... טוב. מישהו עם ידיעות... לא, אבל למה ללכת למקום אחר? היינו ארבעה אנשים ביציע בשבת, מאיר איינשטיין ואני חשבנו שיוסי לא צריך להיות בנבחרת, ושלמה ובוני גינסבורג התווכחו איתנו שהוא כן צריך להיות בנבחרת. אין, תראה, נילסן אמר 40,000 אוהדים ביציע, 40,000 מאמנים. אין, אני יושב עם הילד שלי בן 16, רואה איתו את המשחק בברצלונה נגד ריאל מדריד. רק אני מקשיב, הילד רואה, תן לך עוד דוגמה. למה זה כדורגל? נדב יעקבי, אם מישהו יכול להגיד שאני לא מחזיק ממנו? מחזיק ממנו, פרשנו לידען. בדקה ה-20 או 22, ואני אומר לילד שלי, יאללה, תראה את הפאבריקס הזה, כבר כדור 50 ברציפות הוא מאבד. הוא אומר הכי טוב. פתאום נדב אומר, השחקן היחיד על המגרש, פאבריקס, אני לא מתווכח איתו. כדורגל אני לא מתווכח, תגיד שהוא הכי גדול על המגרש. אבל איך שיצא לי מהפה פאבריקס, דקה 22, וחמישה כדורים ברציפות, פס על מטר, הוא לא... נדב מה הוא פעם אומר, אין מה לעשות נגד זה, עכשיו אני אומר מה שאתה אומר, זה היופי בתקשורת, ולמה אנחנו מנהלים פה? אבל יש עניין שאתם... אתה יודע שכאן אתם אישית, לא, אתם לוקחים את זה אישית, ואז אם שחקן אומר משהו, אז איכשהו אתם פגעים בו... מה פתאום? מה פתאום? אני נקי! מה פתאום? מה, למה אתה מתכוון? אתה יודע, ביום שאני אגיע לרמה שאתה אומר את זה, אני מחזיר את התעודת עיתונאי שלי. לא אתה, אחרים. מה אתה מתכוון? תן לי דוגמה. אני אגיד לך, שחקן היום שלא חבר'ה, אתם פה בצד ימין איתנו או שאתם רק נתרגלים? אביתר. תן לי דוגמה. אביתר לנו. כן, אז הוא עשיתי איתו טוב. תן לי פה דוגמה לביתר. לא, זה לא חסר. הוא
עשה טעות? למה הוא עשה טעות? מה אתה עשית? מהצד שלו, עשיתי טעות שהייתי בן 18. מה זה הדברים? כן, נדליתי מהנוער, עשיתי טעות איתו. אז לא, קיללתי אותו, לא משנה. אני באמת עכשיו לא מתעסק בשמות וזה, באמת שלא צריך... לא, לא, אין צורם מדי. הייתי בבן יהודה, נשארנו, הייתי שנתיים עם השלב בן יהודה, סיימתי את העונה השנייה, הייתי אמור לחזור למכבי תל אביב. כן, הסיפור עם ההתמרות וכל מיני. הייתי אמור לחזור למכבי תל אביב, דיבר איתי כתב שמכבי נתנו לי אישור לדבר איתו, לא משנה את השם שלו. אמר לי, מה השאיפות שלך, מה אתה חושב, מה יהיה בהמשך? אמרתי לו, אני רוצה לשחק מכבי, זה החלום שלי, גדלתי מכבי, אמר לי עכשיו, במידה שמכבי יהיו באירופה וזה, כאילו, איך אתה תרגיש עם זה? אמרתי לו, חלום שלי, מכבי תל אביב, לשחק, להיות באירופה. ההוא כותרת ראשית, הוציא אותי את הדבר שאני הכי שונא בעולם. רשם, את השם שלי, תמיד לחלון נקודותיים, עוד שנתיים, שנה, אני מכבי תל אביב באירופה. עשה אותי כאילו אני קריסטיאנו רונאלדו שאני לא, ולא רציתי, זה לא הכיוון שלי בכלל. הוליך אותי למקום שזה לא המקום, זה לא הכיוון, זה לא הכוונה שלי בכלל. זאת אומרת, אדם לאדם זה, זה לא כמו שאתה אומר שהיו חמישה כתבים, שכל אחד באמת אכפת לו ואתה מרגיש שאתה שייך, ובאמת יש פה אכפת לו יותר מאשר עבודה. שם זה כל אחד מחפש איפה להביא את הפאנץ', איפה להביא את הסקופ, איפה זה טוב, איפה הכסף? פרסום ראשון. אתה מבין, לא שם הרגע של... שאלו, אתה שקט לי מידה, אתה מעברים פה. לא, אני חבר פה, אני יכול להגיד לך עוד משהו, אני... תביא את ויקי וקנין שאתה תרגם לו. אתה רוצה משהו הכי הזוי בעולם? כתב אחד בכיר, אני לא אגיד את השם גם, הזמין אותי לבריתה של הבת שלי. לא הלכתי לבריתה. אוי ווי, ובגלל זה הוא? אני נשבע לך, הבן אדם כל הזמן לא בסדר, דדי חלש, דדי לא בסדר, דדי לא טוב. מה זה? עכשיו כולם שואלים אותי למה, המשפחה כבר לא נעים, אומרים מה, למה? זה מבחינתי, אני אומר לכם כעיתונאי, זה הדבר הכי גרוע בעולם. ודאי. אמרתי לכם, תתקילו אותי כל הזמן, אתם שקטים מדי הצד הזה. מה איתך? הכי טוב, לא חלטת. אוקיי. תקשיב, איפה עובר הגבול בין עיתונאי שבו מביא ידיעה? עכשיו, גיא דיין, רב עם עינה באימון, הביא ידיעה. לבין פרשנות שאתה עכשיו בא ואומר, סתם זרקת את המשפט, דודו אבק לא תראה בנבחרת. דודו גורש. לא, אמרת נבחרת. עוד מעט נדבר על זה, למה אני... איפה עובר הקו בין עיתונאי שמביא ידיעה? זה שונה. בין אדם שעכשיו בא ואומר, כאילו אתה דון מאמני ישראל, דודו אבק לא תראה בנבחרת. אז זהו, זה מצוין. קודם כל, גם אם תיקח... אז אתה עיתונאי או שאתה עכשיו מאמן? לא, אז אני אסביר לך משהו. שלומי, קודם כל השאלה שלך היא מצוינת, רק שנייה חבר'ה. קודם כל השאלה שלך היא מצוינת, צריך להבחין בין, יש בתקשורת שני תחומים. יש כתב שמביא ידיעות, הוא לא מתעסק בתחום של הפרשנות, ויש את הפרשנים. אתה פרשן או עיתונאי? אני גם וגם, יש לי מלא סקופים, אני תכף אעבור איתכם על הסקופים שלי ואני אשתף אתכם איתם. אבל אני רוצה להגיד לך, יש לי ידיעה ויש לי פרשנות. אנחנו מעלים נושא מסוים ביום שבת. ונניח הנושא היה, הפועל אקו מכבי תל אביב, הפועל אקו ניצחה את מכבי תל אביב לצורך שאני מאחל לכם את זה, ומאיר איינשטיין ושלמה שרף אומרים, מכבי הייתה אפסית, ובגלל זה אקו ניצלה את זה. ואני, וזה שישב לי הדין, אני איתך חבר'ה, אני ראיתי מה קדוסי וכך לא נסו להם בהגנה, שהוא היו חלשים שלום עשו להם בית ספר. אין כאן משהו שונה. אבל איך אתה עכשיו בא וקובע בתור... אני לא קובע. איש שכאילו אתה איש נשאר. שלומי, לא, אני לא קובע. תראה, ברגע שערוץ הספורט ורדיו לא הפסקה, כמו שאמרתי בהתחלה, נתן לי מיקרופון, הוא נתן לי, כמו ש... הדרי מעלה שחקן בהרכב, שהוא מאמין בו, שהוא ייתן לו את התוצרת, נכון? ב-11, הם הטובים ביותר. ככה ערוץ הספורט, אתה יודע כמה אנשים רואים אותנו בטלוויזיה, 100,000, 200,000, ואומרים, שם הפרימה הזה, מה הוא מבין, אני יכול להיות במקום. אתם עושים איזה מיני הצגה כזאת, שהוא אומר ככה. אנחנו עושים הצגה. ספורט זה הצגה, אל תטעה. ברגע שאתה קונה כרטיס למשהו, הלכת על הצגה. אתה שומע הפרשנות של שחקן עבר, או סתם דוגמה שוער עבר, או אחד כמו בוני, שאני בכוונה מתעסיק לך... אתה שמעת מה אמרתי לבוני בשבת? לא שמעתי. בקטע של השוערים אני מתעסיק. אז אני אגיד לך משהו בעניין הזה. כשבוני בא ומעביר ביקורת על שוער ויכול להגיד, שמע, דודו בתקופה לא טובה, הוא לא צריך לקבל איזה סקירה, סתם אני זורק לך. אז בוא אני אתן לך... או כשבא הפרימו בתור עיתונאי שמביא סקופים ואומר פתאום דודו ארצות יום לנבחרת,
אתה לא שחקן עבר, אתה לא מאמן עבר, אתה לא... יופי, תן לי, עכשיו תן לי. שאלה מצוינת, אני זורם איתך, אהבתי מאוד מה שאלה. אני לא חושש, אני לא מצחק, אתה לא מתכוון. תקשיב טוב, שמעת אם אתה לא מתלבש. הוא חייב. רגע, רגע, רימו, משהו חם עכשיו יוצא. אני אפתח את האייפון, יהיה לי. איזי בטוח שלח לי אסמס, איזי שולח לי ארבע בערך. שלומי, תקשיב. קודם כל, אני מאוד אהבתי מה שאמרת, זה מצוין. רימו, צריך לנסות משהו? אתה תראה את הנסות? אגב, אברהם גן פעם... זה לשימון ולך להגיד שהיה ויכוח גם בעניין הזה של אם שחקן עושה עבירת משמעת הוא אחד השחקנים הטובים של הקבוצה, האם להעניש אותו לא לפתוח בהרכב? או לקנוס אותו? יום אחד היה במכבי חיפה בדיקת שקילה. אתם עושים שקילה? אתם שוקלים את השחקנים? שקלו אותם בקבוצה הגדולה של אברהם גרנט עם ג'ובאני ופרליה וג'אוטאוטס, כל הגדולים של מכבי חיפה, ומי לא מגיע לשקילה? ג'אוטאוטס. שבת יש לו את הפועל תל אביב משחק עונה, הוא לא אומר לו עד המשחק מילה אברהם. מילה, בהרכב הכי טוב על המגרש. אז בא אליו המנכ״ל שפגעת, אמר לו, אולי גבר אדם, זה אפילו מילה לא אמרת, הוא אמר לו, כן, תורידו $5,000 במשכורת. עכשיו יש כאלה אומרים, מיחר, זה, לא צריך. אני בדעה, הקבוצה לא צריכה להיענש. עשית עבירת משמעת, תוריד לו במשכורת, אני חוזר אליך. תשמע עכשיו שלומי. אמרת את הדעה עכשיו, לא שמעת את הדעה שלהם. לא, לא חשוב, זה ביניהם, לא באנו לעשות לפתוח את נשמע. שבוני אמר בשבת למאיר איינשטיין, אני לא יודע כמה מכם ראיתם את היציאה, הוא אמר לו משהו בסגנון, מי אתה שאתה תגיד את זה, שדיברנו על יוסי בניון, כי אתה לא בעטת בחיים במשחק בליגה האנגלית. אמר את זה, ואני אמרתי לבוני, סליחה, מי קבע ששחקני כדורגל עבר, הוא ראוי להחזיק מיקרופון. אני למשל, שאני רואה, אני לא אגיד שמות, מאמנים, שביום שישי לא ניצחו את הפועל כפר סבא ברמת השרון, ובשבת באים לספר לי מה אלכס פרגסון אומר, זה החוצפה יותר גדולה. אתה באתמול לא ניצחת את רמת השרון, אתה בא להגיד לי מה, לבקר לי את פרגסון ומוריניו? יש יותר חוצפה מזה? עכשיו אני רוצה להגיד לך... הוא איש מקצוע. הוא איש מקצוע. מה זה איש מקצוע? כדורגל אין. ומה הם משחקים? ברצלונה נגד ריאל מדריד. אני שומע פרשן, לא משנה מי זה. מה נסי עושה עכשיו? בא לך לגוף לעשות, לעבוד את ה... להוציא את הדקה של הרב פה? שלא יהיה לך אי-הבנות! שלא יהיה לך אי-הבנות! אם היה בברצלונה ריאל מדריד מיליון צופים... מיליון לא! לא מיליון לא! חצי מיליון אמרו נדב יעקבי גדול, וחצי מיליון אמרו אנחנו היינו אומרים אחרת. תגיד את הידיעות שלך. אבל יש לי גם את הזכות לפרשן. מה פתאום? מה פתאום? איזה שטויות? אם היינו עכשיו לומדים מתמטיקה, אני המורה למתמטיקה והייתי כותב לכם על הלוח, אחד ועוד אחד זה שתיים. יש על זה ויכוח? אין מה לעשות. חוק גמור, אין מה לעשות, אחד ועוד אחד ושניים. אתה יכול להגיד לי על דודו אמרת, עכשיו בוא נפתח את זה כולנו. מי חושב שדודו אמרת צריך להיות בשוער של הנבחרת עכשיו? תרימו את היד. שוער ראשון או שוער שני? לא משנה, שוער ראשון. לא, לא, שוער ראשון. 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 מי חושב שלא? עדיף כל שבת. בודדים. עכשיו רגע, אני רוצה לשאול את קדוסי, למה לא? אתה נכונה לבוא את השאר, לא? שהוא צריך להיות דודו. למה? אבל לגעת אין לו בלבא. תורך, תורך בין הליגה, בליגה הספרדית, נגמר הסיפור, אין מה לדבר עכשיו. מה? אני לא חושב כמובן. אז תיגע סוכן גרוב, שיזרוק. אה, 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 עכשיו גוטמן הוציא את יוסי וטל בן חיים ועכשיו רוצה להציל את הנבחרת כמו שכל פעם, כל פעם שהנבחרת... לא, הוא אמר להם, בוא נדייק, הוא אמר אם תשחקו אני אזמין אתכם. אז יש עכשיו אלמנט שנכנס שפועל באמת יש איזה משהו שאולי אפשר באמת להוציא דודו כי גם הוא גם 35 וגם לתת לבחור הצעיר מקריית שמונה אולי לצאת, כי גם ככה לא נגיע בקמפיין הזה שום מקום. אז כמו שנותנים לאתר ממכבי תל אביב שהוא גם טוב גם נותנים להם את המושכות כרגע לשחק, אז גם יכולים... אז מה אתה אומר? אתה נתת לי שאני אומר פה. לא, אז אני אומר שכנס אלמנט אחר, שיש מקום לדעת. אז אני אגיד לך מה אני חושב כפרשן. דודו אורת,
השוער הראשון של נבחרת ישראל, 12 שנים. המון, יותר מדי זמן. 12 שנים, 6 קדנציות, כי כל שנתיים זה קדנציה. או מונדיאל או אליפות אירופה. הביא אותנו למשהו? אני אומר גם שרוב הגולים שישראל קיבלה, אפשר להביא את זה בווידאו אשמת דודו אורן. בוא נראה משחק שהוא הביא לנו למדינות. עכשיו אני אומר, אז אני אומר אחרי 12 שנה. עכשיו, יותר מזה אני אגיד לך, תחלון, יותר מזה. 2014 ברזיל לא נגיע. אנחנו עכשיו מתכוננים לצרפת 2016. תן עכשיו 4 שנים לשוער צעיר. השאלה על איזה קו מולי, אחרי מולי, אחרי קו לא. לא, זהו, אנחנו לא יכולים לדעת. אבל אם יש עכשיו כרטיס ביד, הוא מסתכל על דניאל. כמו שהוא אומר, לא גמרתי, אבל לתת לדניאל. יש לו, יש לו. הוא אומר עכשיו, זה שלא דודו. הוא החדש. אני לא משחק אבל להזמין עוד הפעם את בן אדם. אני לא משחק את המקב הזה. אני, שנייה, חבר'ה, אני אמרתי, שנייה דדי, אני אמרתי מתחילת הקמפיין שהיה לנו דיון לנבחרת ישראל והדגשתי את זה 100 פעם, שלא יחשבו שחלילה יש לי משהו. אמרתי, טל גם חיים, דודו אמרת, יוסי בנאום, לא צריכים יותר להיות בנבחרת. עכשיו אני, רק שנייה, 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 בחיים אני לא אגיד עליהם שהם לא היו טובים, ההפך, דודו מהגדולים בשער, טל מהטובים מהבלמים ויוסי מהגדולים בישראל. אבל 12 שנה... זה לא נכון שלא אני גם המשחק אחרי זה הוא רק במרץ. לא משנה, לא תגידו מה יוסי בניון הוא פחות או יותר בדרגה של אייל ברקוביץ'. עכשיו תראה את שני המאמנים, אין גבורה. לא חושב. מבחינת פושון? מבחינת ההגעה, לאן שהוא הגיע. לאן שהוא הגיע. אבל הוא היה תמיד שחקן משלים, אייל היה כל מקום הרכב ראשון. אבל רק שנייה. בואו ניקח רגע להגבלה את אייל ברקוביץ' ויוסי בניון כשניים מהגדולים. אברהם גרנט רצה לתת לנהל את הנבחרת ליוסי בניון. אברהם חשב שיוסי ואייל לא יכול ללכת ביחד, גם אייל זה לא אחד שאפשר לסמוך עליו שהוא יהיה על הספסל. התקשר ללונדון, אמר לו, תשמע, אני נותן את המושכות ליוסי, ולא מזמין אותך לנבחרת. זה שאייל אחרי זה טינף אותו, זה זכותו אפילו בסרט הטלוויזיה, הוא אמר, רציתי שנבחרת ישראל תפסיד, זה קצת קיצוני להגיד, אבל זאת זכותו, זה אייל. אייל כמו כל שחקן גדול צריך לשבת על הספסל ולרצות שהקבוצה לא תנצח. מה זה? זה א' ב'. אני יודע שהמאמן לא יסכים איתי, כי השחקן מטבעו הוא הווינר שרוצה להיות על המגרש. עכשיו, אם ה-11 שכל שבוע של אקו מנצחים ונותנים בראש, איפה אני עם הספסל להיכנס? בחיים אין לי סיכוי לשחק, אולי בזמן פציעות למשוך את הזמן. אז זה העניין של הווינריות. בא אברהם גרנט, מה, אייל לא יכול להיות שחקן ספסל אצלך? מה שלא עשה אלי גוטמן? אלי גוטמן היה צריך להגיד, חבר'ה, עד היום היו יוסי ועוד 10. היה ארסנל, צ'לסי, הכל. 12 שנה, 6 פעמים ניסה להוביל אותנו למונדיאל ולאור לא הצליח. היום, אגב, היום דיברו על עניין המגן השמאלי ויוסי בניון, אני בכלל לא משווה ביניהם. לא משווה ביניהם, אני חושב שדדי בן דיין, לא בגלל שיושב לידי, לא נופל היום מיואב זיו ושיש. אבל על מה אנחנו מדברים? על יואב זיו ושיש, שהם תמיד היו השחקנים הבינוניים של הכדורגל הישראלי. עכשיו מה אני הולך? אני הולך על הקישור הקדמי. אף אחד לא ישכנע אותי שהיום, בנקודת הזמן הזאת, לא לפני 2004, ורמוט ועזרה ורפאלוב, ומליקסון לא פחות טובים מיוסי! לא, אף אחד לא ישר... ומה עוד שהמחשבה שלי היא לפריז 2016? אתה מבין למה אני מתכוון? על זה הוויכוח. אתה איתי, שלומי? אתה זרקת פטיל ונרדמת. לא, לא, לא. רימו, אני יש לי דעה. חכה לך. אני חושב שקודם כל בנבחרת לא צריך... זה לא קבוצת כדורגל שבונים את דור העתיד. נבחרת צריכה להשתמש בשחקנים הכי טובים לתקופה שהם צריכים לעלות למונדיאל. ולא להתחיל לעשות פה בניות, זה לא קבוצה. דבר שני, בנייה של נבחרת לטעמי, עד היום הנבחרות ובהמשך, אם זאת תהיה החשיבה, הם יכולים להגיע רק עד הדיוטי פרי. לא יכול להיות שנבחרת, סתם דוגמה, אני לוקח קו הגנה, שיר צדק, איתן טיבי, והייתי לוקח את אלעד גבאי, נניח, ולא את שפונגי, ויש לי איזשהו קו הגנה מתואם מקריית שמונה. צריך לבנות קווים על קבוצות כדורגל, ליגיון זרים, התאום של קבוצת כדורגל יותר חשוב מיכולת של שחקן.
אני יכול לבטל את יופי. ברור, כי הנבחרת אתה מכנס אותה פעם, פעמיים בשנה, אתה לא יכול ליצור תאום בחיים. אתה יכול לקחת קווי קבוצה, הגנה וקישור, בשנה של גוטמן עם הפועל תל אביב, היית יכול לקחת את הקישור ואת ההתקפה, היה שם תאום על עיוור. יכולת לקחת שישה שחקנים מהפועל תל אביב ולבנות סביבם נבחרת. והייתה לך יותר יעילות, כי פה כל פעם אתה מזמין באיזושהי נקודת זמן, לאיזשהו מפגש. תגיד לי, אם אני הייתי לוקח את השחקנים האלה ופוגש אותם פעם בחצי שנה או פעם בשלושה חודשים, הייתי יכול ליצור תיאום? לא. אז זה אוסף של כוכבים ובחיים לא נגיע לשום מקום. לא, אבל בוא נבחרת להתכנס. אין, לא. עזוב אותי מהנבחרת, אני לא יודע מה, משחקן אירופאי, מחשיבה שלו. נבחרת ישראל צריכה להיבנות על קבוצה 2 ולקחת עוד כמה נקודות כדי שהתיאום הוא עולה על יכולת של שחקן. ואין את התיאום הזה. חבר'ה, אני רק חייב את דודו בנושא, פתחנו פה נושא את דודו עוואד, כל אחד אמר את דעתו, מעניין אותי מה אתה חושב היום. אני חושב קודם כל שדודו עוואד צריך להיות, כמו שאנחנו רואים, מי שטוב עכשיו צריך להיות. יש הבדל בין שוער שמשחק בליגה הספרדית, לפחות כושר, סליחה, לא די להיות, אמר מה לשחק. אם דודו היה מוזמן להיות מחליף, הוא היה מזמין אותו. סגיר, אז זה היה, אנחנו מדברים על שוער ראשון. שוער ראשון, הוא מבין אותי, זה מה אתה רוצה. אתה אומר היה צריך. שמע, אני אותו בליגה הספרדית, אתה לא טוב. אני גדל את זה, אין פה הגבלה. זה הרבה יותר קשה לסיים נגד בלבאו, אני אמרתי. זה מאוד קשה לעשות את הבנות, שיש לנו ראש ששחקן. לא, יכתב בספרד. אין לכם בעיה. טוב, בואו נעבור רגע לנושא שבוודאי אתם שמים. מישהו כבר שומע את התוכניות רדיו? יצא לכם? לא יצא לכם? מי שש עד שמונה הם כל היום באימונים? דודו, זה חינם. במה? הם בבית? עם הילדים. רק בוקר. אימוני בוקר, ואף אחד פה לא שומע את התוכניות רדיו, לא של אופירה ולא שלנו? אולי שאין צהריים, אין, בששת, טוב, אבל לא חשוב, יציע עיתונות אתם בוודאי רואים, תוכניות בשבת, מה שאני רוצה לשאול, אתה ישראלי או זר? מה אתה? זר הכדורגל. מי אתה? רועי. רועי. איפה הבלם גוטליב? נבחרת האולימפית, נכון, ציון אמר. תשמעו, תקשורת הספורט היום, אני אמרתי לכם בהתחלה, אני גדלתי ברשות השידור על אנשים כמו עמי פסטל ודני פרוד, שאי אפשר היה לשמוע אותם צועקים, אי אפשר היה לצעוק אותם, לשמוע אותם מקללים, זה הדור, ואנחנו היום בדור אחר לגמרי. ואתם רואים את יציא העיתונות, רואים את קופמן, את ברקוביץ', רואים אותי בשבת, רואים את כל האנשים המתלהמים. אני רוצה לשאול אתכם, אם התקשורת המתלהמת היום, שזה, מבחינתנו אנחנו, זה מביא רייטינג בלתי רגיל, בדקו את זה בטלוויזיה, זה משהו מטורף גם לרדיו וגם לטלוויזיה, התוכניות האלה. אתם עושים הצגה. הצגה? אמרתי לך פעם שנייה שזה הצגה. אתה יושב עם שניך במיטה, רואה את זה, תראו אותי מגלל שלך. זה מביא חזק. אז אשתי בחדר הוא עשה, ואני רואה את זה. זה עבוד, זה עבוד. מה אתה חושב על התוכנית הזאת? תגיד. מה, רסתי מזמין אותך, אומר, איזה נראה גם לא מבינים כלום. לא מבינים את הדברים אחד בתוך השני. לא מבינים מה אתם רוצים להגיד. אני חושב, נימו, שהאלימות לא... היה לנו דיון על זה. לא יודעים שזה מתחיל ממכם. ממש לא. אבל אתם... יש איזה השפעמים. אתם גורמים לאש. עוד לא היה פעם אחת שבגלל ויכוח של שדרים ופרשנים היו מכות. לא היה דבר כזה, לא היה דבר כזה, חוסר נימוס הזה. גם אם רואים את הערוץ 99 של הכנסת, כל ההתלהמות שם והליכוחים שם, משהו קולקל במדינה, זהו. משהו אחר, מדינה אלימה, מסכים. זה משהו אחר, המדינה חסרי תרבות, זה משהו אחר. מה, זה מגיע למצב שאתה אומר, לא אין לך מושג. שרואה איך שאתם מדברים אחד לשני, קודם הוא לא יכול לדבר על הערוץ שלו יפה. כל שתי רדע. מה אם ילדים שמסרים את הדורגל בבוקר, אני מעלה לפני יותר. לא זה, איך הילדה בן 13 יכול לדבר למאמן, אם הוא שומע איך אתם מדברים לו. עזוב אתם, כל פעם נתת את הכנסת כדוגמה. הכל פה לא נכון. אנחנו מדינה אלימה. הכל מדבר ברור. תראה, אתה יוצא היום לכביש איילון. בטעות חתכת מישהו, הוא גם על צד שמאל בבוקר, כבר זה היה זה, וזה אנחנו מכירים. סתיר לי על הנושא. לא, לא. אמרתי, היית עם אנשים כמו דני דבורן. דני דבורן. אנשים הכי שקיעים, פשוטים. שהם היום, רשות השידור, למה בוני גינסבורג, מי שראה את התוכנית בשבוע שעבר, עלה בטלפון להציע עיתונות ולהגיד, מה, לא שומעים וזה, אז אייל אמר לו, תעביר תחנה.
רוני גינצבורג לא יכול ללכת. לא ראיתם את זה? לא ראיתם. אה, אני מפתיע אותך, בוא נדבר, שחקן לגבי. מה אתה שחקן? היינו ילדים, אני הייתי בן עשר. אני הייתי בן עשר. אני הייתי בן עשר. אז שמעת גם אותי? שירים ושרים, ברור. שירים ושרים. מה עם ילדים? מה עם ילדים ובנות? מלכות, כללות. עזוב, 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 עזוב רגע. בוא נחזור רגע לעניין של התקשורת, מה שהתחלנו לדבר. דני, תשמע, דני דבורין והארי פסטל הם המורים שלה. הם הביאו אותי לכל ישראל, ואני גדלתי עליהם. זה, אם אני לוקח את התקופה שלי, של כל ישראל לפני 24 שנים, מה שכחלון אומר, שכל המדינה היו שמים טרנזיסטור או על המנגל, או על השער, או בבית, אין, אי אפשר היה לעשות את זה. ועמי ודני, אני לא רוצה חס וחלילה שזה יישמע כאילו אני מאשים אותם, אבל דני ועמי, לא התאימו את עצמם לתקשורת 2000 בגלל המקום עבודה שלהם. ברשות השידור אין תוכניות מהסוג של יציע עיתונות או תחנות הרדיו שלנו ושל אופירה. אין, לא קיים. כי כמו שהוא אומר, הצעקות לפעמים, ואחד נכנס לתוך השני והתלהמות, ומגיע לפעמים לכללות אלוהים ישמור. ורשות השידור אין את זה. לכן אני הבנתי שבוני גינצבורג במקרה הזה היה פה קצת צליל של צביעות. למה? יכול להיות שבוני גם היה רוצה להשתתף בתוכנית שכל אחד מביע את דעתו וצעקות. עכשיו, מה עושים ברשות השידור? יש את המשחק המרכזי, אחרי זה מביאים את אבי נימני ואבן חזה, כל אחד בתורו, אומר את המילה. עכשיו, אמא שלי למשל, אם אני אקח אותה ואני אגיד לה, תראי את ערוץ אחד ותראי את יציא העיתונות, היא תראה בכיף את מה שאומרים בערוץ אחד, ותסגור לי ישר את יציא העיתונות. וזה אמא שלי, זה דור אחר. שאלה היא אנחנו, הברנג'ה של הכדורגל, השחקנים, האוהדים, שכל מילה שיוצאת מהתקשורת חודרת להם לבריא. האם זה לא נותן להם? זה הרייטינג. מישהו פה מהצד ימין, סגיב, לא שמעתי אותך היום. עדיף ערוץ אחד. למה? כמו בליגה, כמו בליגה, כמו בליגה, למה משחק ערוץ אחד? או שאיך שאני אשתתפק? עזוב לשמוע, אני לא אמן, אני מדבר על ההתנהלות. לא, הכל עכשיו. כן? אין בו סגיב. אני לא מדבר על ההתנהלות, אני מדבר על ההתנהלות. ההתנהלות עדיפה. ההתנהלות של רשות השידור. אני רוצה להגיד לך שעדיין ברשות השידור יש אנשים שחושבים שטרופלדור נלחם. תודה לך. בדוק. אני מדבר על ההתנהלות של הדיבור, איך שאתה... זה עדיף לראות כאילו, מאשר לראות את הצעת. אתה מעדיף. שמעון, אתה כמאמן. יש דיון שקט יותר, כמו שהוא אומר, ערוץ אחד, ויש את הצעקות של קופמן וחבריהם. אני לא נגד הצעקות, אבל אני חושב שהדברים צריכים להיות גם עניינים. אני חושב ש... לא מדברים עניינים ב... אני חושב שלרוב בהתחלה אתם יותר מיסטיקאים, פחות פרשנים. אתם חוזים. כל תחזיות. אתה יותר מדי משתמש במילה... לא, אבל זו אמת. איך פוגע בך שמישהו אמר שאולי אתה מתמודד על הילידה? לא, אתה יכול... אני לא אמרתי השם. לא. שבי התבדדתי. לא. ציון כבר קנה לך ברמודה, הבטחת חוטים. עכשיו אתה חושב להתרגל לברמודה, אחר כך החוטים. יש לנו עוד שבעה חודשים. אגב, מי שלא יודע, שמעון הדרי היה אורח התוכנית הראשונה שלנו. מה עשית מחזור ראשון? תקו עם בני יהודה ובאת, ושמעון, אני רוצה להגיד לכם, בצורה הכי נעימה והכי זה, אמר, הפועל עכו תסיים השנה פלייאוף עליון. ואני אומר לו, פלייאוף עליון השנה זה שש קבוצות. זה לא שמונה. שש. לא, שנה שעברה גם שש. והוא אומר, אנחנו נהיה... אז אני אמרתי למאיר אנשטיין ולקופמן, תזכרו את זה גם אתם. אם הפועל עכו מסיימת בששת הראשונות, אני רץ עם חוטיני באולפן. אז הוא מחכה לי עכשיו עם חוטיני. אגב, כבר התחלתי עם הפרפר, אתם במקום שהתחלתי עם הפרפר. אשתי מעדיפה שאני אסיים אז שמיני. אני רואה אותו ככה. אתה צודק, מה אתה להגיד? אבל עד אז אני ארזה, אני צריך לעשות דיבור. עד אז אני ארזה. צודקת, צודקת. טוב. אני מהמילים שלך, אתה מפרש, וכמה שאני רואה, כל מה שכולנו רואים בתקשורת, שלמעשה הספורט, התוכנית מסוימת, הלכה ולקחה את התקשורת, והתאימה את עצמה לדור.
מסכים איתך. אני חושב שזה לא נכון לעשות את זה, אני לא חושב, אם הדור, כמו שאתה שומע, חלק לא קטן, אומר לך, תשמע, הדור התקלקל, החתך של האוכלוסייה מתנהג בצורה לפעמים ברברית, בוטה, מתנהג בצורה כזאת אלימה. אני חושב שהתוכניות שלכם לא צריכות להיות משעממות, אבל צריכות להיות במותג יותר חינוכי. יותר, אולי נחשב על דברים אחרים, שלא דרך אלימות מילולית גם. בגלל מצב כזה, אני הייתי גם ברקוביץ בתקשורת, גם קילל. יכול. לא ברקוביץ, סליחה, רוקוביץ. זאת אומרת שגם המסרים שלכם, אתם נותנים גיבוי לדור להתנהג ככה. בתקשורת גם למרות שזה פה, צריך לתת דיון בסכים, שזה החלק החינוכי, בקומה שונה, אבל זה התקשורת, ציון, אתם מסתכלים על רייטינג. לא, אבל אתה נסחף אחרי הדור מבחור שלא נפקב אחר. איך אתה קורא לדור להתנהג אחריך ולא עבור? אם אתה רוצה להשתמש, לא בכלים שלהם, אתה צריך לדור להתחיל. מצידי שתיכנס קריין לתוך הקהל וידבר מתוך הקהל שם ועשה איזה דברים מיוחדים זה לעשות שינוי. אתה אומר משתעמם כל הזמן הוא מפרשן. נתן לך דוגמה. יכול לעלות, יכולים ליצור רעיונות אחרים דרך... מה שלא ניסו לעשות, אם לא הייתה התלהמות, לא היה רייטינג. אתם רוצים לעניין, נכון? לעניין. אתם רוצים לתת גימיקים. כן, אבל לא יודעים. למה הוא דרך השלילית? דרך הצעקות, היא לא תמיד שלילית. לא שומעים אותך. אולי שומעים, אבל לא מבינים אותך. כי כולם צועקים על כולם. תשב בצד שלנו, אתה יודע. לימו, הוא אומר ככה את ברקוביץ'. כן. תן לו לדבר בצורה יפה, כאילו במקום הצעקות. אז זה פרסונלי, זה כל בן אדם עם ה... כל האדם. כל האדם. כל האדם. יש לך כל כך הרבה אפשרויות לעשות את השינוי, לאו דווקא. בצעקות ובתרבות הדיבור אחד יכנס לתוך השני זה נכון, זה לא נכון ולפעמים לא שומעים אותם מה רוצה לידי? שאלה, גורש חזק את מה שהוא אומר על באמת אני חושב שכל הזמן נהיה מלחמה גם בין הכתבים לרשום מי יותר צהוב מי יותר רע כלפי הקבוצה אני הייתי מסתכל על זה גם אחרת בגלל ריבוי כלי התקשורת, ובגלל שאמרתי יש כמה אתרי אינטרנט, מה שלפני הרבה שנים לא היה. אז האינטרנט הוא פתוח 24 שעות ביום. הוא רוצה לעדכן אותך. מה שנוצר כאן, התחרות הזאת של הפרסום ראשון, מה שאתה רואה וזה, הרי כולנו מקבלים באותה הודעה, כולנו באותה שעה, ואז מישהו כותב פרסום ראשון. אתה מקבל הודעה ממה שאיש התקשורת של המועדון מוציא לכולם. כן. לא מהשחקן. אתה מדבר על הדלפה או מישהו שאתה לא חסקו. זה כבר לא הדלפה. מסיימים אימון. אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחר, שבגלל ריבוי התקשורת ובגלל שהאינטרנט פתוח 24 שעות ביום, שהוא כל הזמן צריך להתעדכן, הרי הוא לא יכול ב-10 בבוקר שהוא שם 10 ידיעות, שהם יהיו גם ב-4 אחרי צהריים. וזה גורם דבי לחוסר אמינות. יש הרבה המצאות. אתה מבין? אבל מה אני רוצה להגיד? אני רוצה להגיד לך שהשחקנים, אני גם כן דור כבר אולי אחורה, אין בעיה, אני מקבל את זה. אני יכול להגיד לך שהיום שחקנים שכחו לשחק כדורגל. היום יותר מדבר, אני מדבר איתך על קבוצות גדולות, יותר מתעסקים במסביב למגרש מאשר במגרש. אין. זה עצוב. הדבר העיקרי שבולט כאן ושולט כאן בשטח זה התקשורת. חבל על הזמן. אני אומר לך, השחקנים היום לא משחקים כדורגל. היום כל היום... וגם השחקנים והמאמנים רוצים לרצות את התקשורת. בדיוק. פה אני רוצה לשאול אותך. אני חושב לתקשורת היום. פה אני רוצה להגיד לך את דעתי, ואני גם רוצה לשאול אותך שאלה. אין בעיה. קודם כל דעתי, אני אומר את זה גם לשחקנים, הייתה לי שיחה עם עמי התגה, אם אתה כבר הזכרת אותו, יוצאים בחדר הלבשה, וכשיצא כל הפרסום והכתבה, אמרתי לו, עמי, כשאתה עושה כתבה, אתה חושב על שני מרכיבים קודם כל, האם זה משרת אותך, שקרה איקס דבר, מה, זה משרת אותי, זה משרת את הקבוצה, לא, אני לא מעביר, זה חבל על הזמן. עכשיו אני שואל אותך פרימו ליד כולה, איך אתה רואה את המדליפים, כאילו אתה מעריך אותם, אלה שכל היום מדליפים לך? אני נהנה מהם. אבל אתה מעריך אותם? אבל הם נערכים אחרי. הם לא פריקו כלפי הקבוצה שלהם. אוקיי, זה היה חשוב לי שכשכולם ידעו. אתה שומר עליהם. לא אני, אתה יודע מי שומר עליהם? אתה יודע מי שומר עליהם? אני יכול לתת לך המון דוגמאות על זה, אני לא מתבייש, אני אומר, אחרי 24 שנים אני לא סופר אף אחד. מי שאני רואה, תן לי לראות משחק בשבת, שלם, לעקוב אחרי השחקנים מה הם עושים על המגרש, ותן לי למחרת לראות את הציונים. תוך דקה אני מוצא לך את המדליף. אבל אצלנו, אני אגיד לך מה ההבדל בין התקשורת המדוברת לתקשורת הכתובה.
עכשיו תאר לך שאתה קדוסי המדליף שלי בהפועל עכו. אני אומר לך שאם אני טיפש קצת, כל החברים שלך פה, משחק שניים הם יודעים. משחק שניים. לא יותר מזה. הרי מה קל לי בא הכי קל לי בעולם? הכי קל לי בעולם לבוא לדבר על הפועל עכו. היום מי שנתן משחק גדול, קדוסי. אחרי זה אתה לא בהרכב, אם קדוסי היה בהרכב, הם מנצחים את המשחק. היום קולטים את זה ככה. במדוברת זה קל מאוד. בכתובה, פה הוא נותן לך ציטוט, שאתה נשאר עליו בפעם. אצלנו במדוברת זה אחר, אני נהנה מהם, לכם אני אומר, הם חלות. אבל גם אצלכם בתוכנית יש אינטרס. אני לא יכול לראות את זה, לא בשביל משהו, אני יכול לשמר לגרות עצמי, אבל כל משחק של דובוק והשחקנים משחקים, אז שלמה שם זה דובוק. אני מנוע כאילו, אני מנוע כאילו, אני יכול להגיד לך שם, אלון דורג'ה, הכי מוכשר שיכול להיות. הוא עם שחקנים כאלה גדולים, אני יכול להגיד שהוא יסיים ערך שערים של הליגה. זה שבוע, אמר את זה, זה שבוע הגיוני. כמה שהוא יהיה כוכב על... אנחנו עם זאת הלב צחקנו שהוא אמר את זה שלו. זה מה שאני יודע שזה מביא. אני רק רוצה לסיים את העניין של... אני רק רוצה לסיים את העניין של ההדלפה ולשאול את הפועל עכו, באמת, אתם קבוצה עם פרופיל נמוך בעצם, כי לא חלילה מלפגוע, ברגע שמדבר על מכבי תל אביב, הפועל תל אביב, כמו שנתנו את הדוגמה עם שלום אביטן על באר שבע, אני רוצה לשאול אתכם, בגלל שאנחנו מדברים על תקשורת שפתוחה 24 שעות ביום מאינטרנט, ונניח באמצע האימון, מאוד חשוב לי לשמוע אותך את הטעות, ויש פה שחקנים מנוסים. שמעון הדרי ראה את גורש מבצע איזושהי עבירה, וצעק לו, שמעון, עוד פעם אחת אני מעיף אותך הביתה. דבר שקורה כמעט בכל קבוצה. עוד לא הספקת לי להתקלח, זה כותרת באחד הדברים. לא, גם בהדלפות מהסוג הזה של כסח בין מאמן לשחקן יוצא גם על קבוצות יותר קטנות. עכשיו השאלה שלי, ואני באמת לא הייתי פה בחדר ושלום להתקלח, מי שואל לו, אתה יוצא, אתה לא הספקת להתקלח, אתה אומר, וואלה, איך כבר זה באתר ששימון... עושים משהו מהעניין הזה? יש צורה... לא, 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 ולצחוק איתם, להיות צבוע איתם, ואנחנו משפחה ואוכלים ביחד, ומארחים את החבר'ה בחוץ, ומה שאתה רוצה. מה זה ייתן? עכשיו אני רוצה לשאול אותך. כן. אני, משה פרימו, יש לי אנשים בתוך מכבי תל אביב, בתוך הפועל תל אביב, בתוך מכבי חיפה. כל מילה שאתה וגרסיה אומר, הם אומרים לי. על אחת כמה, סליחה שאני אומר לך. עכשיו רגע שנייה, אני רוצה לשאול אותך. שוב, אני רוצה לשאול אותך. ברור, אני, גם סבבה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך. חירים, עכשיו אני רוצה. שנייה, השאלה שלי. למה להם לתת לי את זה, שהם יודעים שהסיכויים לקבל ממני פידבק הם קלושים? יש ברכה בזה בכלל? איזה תגיד לי, גם כשהוא מקבל מכות צריך להוציא. לא היה דבר כזה בתקשורת עוד אף פעם, מתוך הדר על משה בן אדם. אם זה לא הוא, אז מה, אם זה לא, ויכול להיות שזה הוא, יכול מאוד להיות שזה הוא. לא, זה לא קנה את הנתן הזה. בסדר, אני אומר לך בקירות שלי, יכול מאוד להיות שזה הוא. בשביל שהשם שואל בתקשורת הוא גם יכול לקבל מכות. זה הבן אדם ספציפי. רגע, יש לי עוד שאלה. מה האינטרס של היום לאן אתה מדליף שבאת להגיד שבאת להרצות פה לארץ? שמה? אני אומר, היום למי אתה מדליף שיוצאת להפועל עכו? לא, מה, לא יודע, לא רוצה. מישהו עוד ראה פה את הקטע וידאו עם קנדה ובדינה? זה ישר,
למה שזה? לא, גם העלו את זה חצי שנה אחרי. למה? איך יודעים? כי רואים שם מגדלים בין שנה, זה אחד מהם. זה במכבי בין שבע. זה לא, אני הייתי שם, בחדר הלבשה. אה, נו? זה לא היה, זה לא היה חצי שנה, זה יצא רעי... שנה שעבר! רואים אותו עם חולצה שלנו, ואין שם איפה שעשה. לא, אתה מדבר מתי היה הצילום? מתי, לא, מתי זה יצא? חודש אחרי זה. חודש אחרי זה. חודש אחרי זה. חודש אחרי זה. אז הוא עזר בינואר למכבי באר שבע. חבר'ה, אני רוצה לשתף אתכם בסיפור גדול שהיה לי מאוד מעניין אותי לשמוע את ה... אני אעבור קצת לסקופים שלי ואני רוצה... אלי גוטמן, 1999 עשה אליפות. בעונה של שנת 2000 היה לו מערכת אהבים, אני קורא לה, עם מישהי. תשים לב שאני מולך לדבר על משהו צהור. רגע, רגע. איך כל החדר פה מתרומם? לא, זה בגלל שזה בחורה עם גבר. למה פה הם אמרו? תקשיב, היה לה, תקשיבו טוב, סיפור טוב, אני רוצה לקבל את חוות הדעת שלך. היה לו סיפור אהבה, שנת 2000, וזה התגלה לאשתו. יום שישי בצהריים, אימון מסכם לקראת הפועל חיפה מכבי תל אביב. אשתו של אלי גוטמן מגיעה לכפר סיטרין עם מזוודה ומרביצה לו וזורקת עליו את כל המזוודה עם הבגדים. האם לפרסם או לא לפרסם? אני חושב שלא. זה כבר הבית נהרס. זה כבר הבית נהרס. זה כבר משפחה, זה לא. לא, רגע, אבל פה הבית כבר נהרס. שנייה, חבר'ה, שנייה. יש פה צהוב. לא צריך להתווכח. זה לא צהוב, אתה יכול להסביר לך מה שקורה. אתה אומר רועש. אתה אומר משפחה תוך הבית. כן. אני אומר משפחה. לא איך אני אלמד אותך תקשורת. חייב לסיים. שמגיע למגרש, חייב לפרסם. אתה אומר צהוב, אתה אומר צהוב, אתה אומר שזה משפחה. תקשיבו טוב, תקשיבו טוב. זה למדתי, שקט חבר'ה. אתה מדבר לי? זה למדתי ברשות השידור שאמרתי לכם, הבית ספר הכי גבוה. מה שקורה בין זוג בתוך החדר, בחיים לא מגיע לתקשורת. זה לא בחדר. גם במלון? מי שעשה את הנזק למשפחה שאתה אומר זה מגיע למשפחה, זה אשתו. זה קרה באימון במגרש כדורגל. מקום ציבורי שפרט ל-20 שחקנים ברור את זה עוד 50 מועדים. זה כמו שאני לא קלטת. כשיצא לבן סייג במכבי פתח תקווה, יש לו שני רצוי לתת לאוטובוס. זה סטטוס כוונה. אתה מבין גורש? יכול להיות שאפילו המטרה של אשתו של גוטמן הייתה לבוא ושאירו את זה. עכשיו לגבי מה שקורה בחדרים, כל מה שאתם רואים בכל מיני אתרים, אני בעיקרון לא רואה, אבל השיחה שהייתה לי עם אופירה, תקשיבו טוב, שלמרות שהיא תחנה מתחרה אליי, ואני ואופירה ידידים טובים עד היום, הגליצ'ים הוא אחד האתרים הכי נצפים בטלוויזיה. הוא גם מגיעים שלו. עזוב, נצפים. היא לא מעניין אותם. יש פה את קריסטיאנו אורלנדו ומסי. קריסטיאנו אורלנדו שהם הולכים והם שומרים. למה יש פה? את מי זה מעניין? שבאתי שחקי קטעות טרור. את מי זה מעניין? את מי זה מעניין? את מי זה מעניין? את שחקי קטעות טרור ושהוא מתעסק... אז אני רוצה להגיד לך... אני רוצה להגיד לך שהצהוב, מה זה חדר לתוך הכדורגל ובאשמת מי? לא באשמת הכתבים. תקשיב טוב, בוודאות אני אומר לך. שחקנים הולכים לפתיחה, קונים אוטו, יצאו לאיזה בר, דואגים להם לצלם, ואז עולה לאתר האינטרנט. גם אתם, הרי מקצוען לא יעשה את זה, אתם מכירים את המקצוענים. מקצוענים, מה יש לו? מה הבושה? מה יש לו? בית, אימון, פעם בשבוע, נכון, אני מצלם להתלי, לצאת פעם בשבוע. נכון, אתה יודע, אבל עכשיו היה חופש שלא קנה. נכון, אבל אם תלך עם אשתך ביום חופש לאכול דגים, אני צעיר ב-22. מי לא, לא יודע את זה משהו. מי? לא מצלם? צלצלים. ים. אז זה מה שאני אומר. היום אני בן 22. אין לי 22.
לא, נגיד אני בן 22, לך על סתם, דיברנו על וולקוט היום, אז איזה וולקוט אחד מארסנל שמרוויח רק 4 מיליון פאונד בשנה, שהוא בן 22 ויש לו יום שבת משחק ויום ראשון חופש, יום שני שהם חוזרים לאימונים, אז הוא לא יוצא לבלות, הוא לא שותה וודקה, הוא לא... לא, השחקנים דווקא אייל אמר לי אחרי משחקים יכולים לדפוק 4 בירות, אף אחד לא מפריע להם, אבל הם יבואו לבעיה, זה לא מקצוען, איפה הלא מקצוענות? הלא מקצוענות בזה שהוא מצלצל לצלם פפראצ'י שיבוא לצלם אותו, זה מושר את הבעיה, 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 לא, לא, הוא בא. אני מדבר על אלה שלא מקצוענים, שקוראים להם. הוא בא, אני שבא קפה ומצלם אותך, מה תגיד לו? מה תרגיש, אמר אתה קונה נכס, מה אתה מבין? שאתה לא מבין שאתה. אין דבר עם השאלה. אני אגיד לך מה אתה חדש, אני אגיד לך מה חדש, קנה רכב. מה הוא ירגיש? ירגיש שכולם על שדים באותו חדר. לא, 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 לא. הוא מחכש הנחת סלם. מורידים לו 30,000 שקל, אין בעיה, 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 משחק מתקון, וצלמות, מי הוא בכלל שיצלמו אותו משחק מתקון, והוא מתקשר אליו ואומר לו, בוא תצלף אותי, זה מפגר אותי, חבר'ה, יש עוד איזה... אני לא התקשרתי, שקט שנייה, כן, תל אביב זה... עיר החלולית, חבר'ה, אני רוצה לדבר איתכם על הקבוצה שלכם, שנייה. שקט שנייה. אמרתי לכם שהפועל אקו היא קבוצה שנחשבת עם לפרופיל נמוך. היום הפועל אקו עושה דרך יפה מאוד, שלושה ניצחונות רצופים, נכון? מקום רביעי? לא, שלושה רצופים. לא, לא. שלושה ניצחונות, תיקו. שלושה ניצחונות, שני תיקו. יפה. מקום רביעי בטבלה, זה הכי חשוב. בתוך הפלייאוף העליון מקבלים מחמאות, שזה בדרך כלל במוצאי שבת אחרי המשחקים. ואני רוצה לשאול אתכם, בעקבות גם מה שדיברתי עם כחלון בתחילת השיחה בינינו, אם אתם חושבים, לא הייתי אומר אם יש כאן פספוס, אם אתם חושבים שמגיע לכם יותר. אני רוצה לשאול לך דודו אותה הרבה שנים פה. ואם אתה חושב שמגיע לכם יותר, למה אתה מתכוון? מה היית מצפה שיקרה באקו? קודם כל, אני מביא את התקשורת שמחפשת רייטינג, זאת אומרת, כמו הפועל אקו, שאין לה קהל כמו מכבי תל אביב, לא יכולה להביא רייטינג. אז רייטינג זה כל הסיפור. אני לא יודע, תשאול את נטו, אני חושב שזה צריך להיות יותר מסודר. אני חושב שזה צריך להיות יותר מסודר. שייתנו לשחקן תרכז בכדורגל יותר, שיהיה יותר מסודר. מישהו דובר לצורך העניין, שיבוא, הוא יוציא לך... אבל היום אנחנו לא מסתפקים בו. לא מסתפקים? אני אגיד לך למה. בוא נצא מנקודת הנחה שהלכו מכות בשני שחקנים באימון של אקו. והדובר, יש לכם דובר? והדובר של הפועל אקו מתקשר לכל העיתונאים ואומרים, אומר, כחלון וסלם ילכו מכות? הודעה. תקשיב, זה הודעה לקונית. כחלון וסלם ילכו מכות? שמעון הדרי שלח אותם לחדר הלבשה, עוד יום יומיים ועדת משמעת. זה הודעה לקונית, אבל מה עושה עיתונאי טוב? נניח אני מסקר את הפועל אקו, זהו, קראתי את ההודעה דובר ואני מכניס אותה לעיתון? זה תמיד. אתה אומר שבהתאצל... צוציא לשמעון הדרי, מה קרה? לא, אני אומר לך מה אני עושה. אם מישהו רוצה ולהגזים וללכלך... שיגזימו. יפה. אני מצוציא לשמעון הדרי, רוצה לדעת מה קרה. רוצה לדעת מכחלון מה קרה, מה, באמצע הוא קילל אותך, האם היה... שיהיה סטריליות, שהשחקן לא ידבר. שהשחקן יהיה נציג אחרי משחק, נציג שניים, שילכו, יתראינו מסודר, ושלאורך כל השבוע יבוא דובר ויוצא דובר מסודר. זה מה אני חושב, זה מה אני חושב, צריך לעשות... גם שעזר נדרוביץ' אמר ב... אני אומר לו מה דעתי, מה זה מדבר על משהו? פעם אחת מתקשר על המשחק. לא, עזוב משחק, כל השבוע יש דובר, מתאים מדבר. לא מעניין, מתאמנים אותי בביתה. זה מה אני חושב. שמעתי אותו, שמעתי אותו, אבל אתה רואה, דרך אגב, הצהובונים של אנגליה הם הכי חזקים בעולם. הם מוציאים סיפורים הכי יפים מתוך קבוצות הכדורגל מחדרי הלבשה. זאת אומרת, גם יש להם שם אנשים. זה לא רק הודעת דובר. העיתונות האנגלית לא פריירית, אנחנו לא פריירים, מה זה הודעת דובר? זה דברים שיצאו חוצה. זה משהו לקוני. סטיבן ג'רארד רב בפאב ציבורי, כולם רואים אותו, זה דברים שיצאו חוצה מהציבור. אתה יודע מה חשפו באנגליה על סטיבן ג'רארד לפני 3-4 שנים? על מאפיה. מאפיה היא מעליו, אם אתה תדרוש לעזוב, אנחנו נרצח אותך. אבל זה לא הודעת דובר. יש פה עיתונאים שבאים מתחת לאדמה. זה היופי בתקשורת, גם אתם תאהבו את זה. בוא, אני שואל לו, דבר איתי, מה היית עושה בשביל אקו? בוא, אתה איש שיווק של אקו היום, אתם קבוצה צמרת, אי אפשר לזלזל, מה לעשות? עזוב את זה שאתם לא מכבי תל אביב. תתחיל להוציא אנשים מהבתים שיבואו למשחקים קודם. כן, להוציא אפילו בחינם. כמה הייתם בחיפה? זה דבר מלא. אז
נגד חיפה. אבל נגד מכבי גם יהיה מלא. בסדר, אבל נגד מכבי, בני יהודה. אז זה משהו שאתה לא יכול לעזור, כי אם יש לכם 1,000 אוהדים, אז יש לכם 1,000 אוהדים. אבל לא נכון. שמע, אם היה, כמו שאתה אומר, כלי תקשורת ברמה ובמינון שהוא ממש מועט, אנשים היו הרבה יותר בעיה. שמע, תהיה. את העליונות של העליון. ישראל קטורזה הוא חבר מאוד טוב שלי, אוהד של אשדוד. הוא שואל הכל על אשדוד, כל מילה בעיתון יכול להתרגז. והוא שהיה משחק אשדוד נגד נתניה, הוא שלח לי אס-אמס למה לא שידרו את אשדוד נתניה. צלצלתי לה, אמרתי לו, שמע, אם אתם לא יודעים, אני אספר לכם. את המשחק מספר 1, בוחר ערוץ 1. משחקים מספר 2, 3, 4, עוד 3 שידורים חיים, בוחר צ'אר אותו. עכשיו, מה קורה? בדרך כלל, זה 4 הגדולות. מתי נוצר מצב שאפשר כן לשדר קבוצה אחרת? שאם הם אחת נגד השנייה, כמו שבוע הבא, יש אחת נגד השנייה, הפועל תל אביב חיפה ביום שני הבא, דרך אגב, ביטלו להם את הרדיוס במשחק בבלומפילד, לכן בחרו משחק, אני יודע שהתייעצו איתי במחזור הראשון, מה עדיף לשדר? לא, אז צלצלו ושאלו מה עדיף לשדר? סכנין נגד באר שבע? כי היה מחזור ראשון שתי קבוצות גדולות, מה היה מחזור ראשון? מכבי חיפה. או נתניה נגד הפועל חיפה. והייתה ממש דילמה עד כמה ימים לפצות. בסופו של דבר החליטו, באר שבע נגד סכנין, למה הם אמרו שלסכנין יש הרבה מנויים לצ'רלטון, והם לא ייסעו כל כך הרבה קילומטר, אז... ואני הסברתי לקטורזה, ומה קרה שנה שעברה, הלך להיות פה השיא השיאים של כל הכדורגל העולמי. המשחק שבני יהודה הולכת לזכות באליפות, קריית שמונה נגד בני יהודה, לא משודר, לא בלוח השידורים, ניצחון הם אלופים, אתם זוכרים? הייתה מורת אלוהים. בסופו של דבר שודר, אורי לוי הבין והחליף את זה, ולכן הסברתי גם לקטורזה, מספר 1, מספר 2, מספר 3, מספר, זאת אומרת, נתניה ואקו ואשדוד וקריית שמונה, הם לא בסדר היום. מתי אתם יכולים להגיע למצב? שיש שתי קבוצות גדולות, ואם תרוצו בצמרת, יהיו מקום ראשון, ואז יהיה מכבי תל אביב נגד הפועל תל אביב, מתפנה משחק, ואז אולי יהיה לכם משהו אטרקטיבי. לא, לא. אבל זה לא גזירי רייטינג. זה לא רייטינג. ביתר ירושלים נחשבת גדולה. נחשבת בין ארבע שרואים אותה הכי הרבה בטלוויזיה. אז נכון, זה סכנין. אז זה סכנין, זה באר שבע. תגיד לי, גם אין זה קשור לתוצאות של קבוצה? לא. לא, קבוצה שלא עושה. לא, אם ביתר ירושלים מפסידה עד סוף העונה, היא גם בטלוויזיה. אני שואל ברצינות. אה, לא עדים זה. אני שואל ברצינות. היה בתורי שישה חודשים כזו הם אחים. מדברים עליך כל המדינה. ברצינות. אתה חיכת עליו. אחד משלושה שבועות. עוד לא עדים. אם לראות לא רוצה. לא ישדו. הבעיה של הגיאוגרפי. בעיה גדולה. משהו. אבל זה לא פחות מעניין. אבל אם ביתר ירושלים תרוץ שתי משחקים דום, הם ישדרו אותם חודש שלם. שדרים אותם כל שבוע. רב בני גלובין שר אתו לשדרו. חבר'ה, יש עוד משהו שמאוד חשוב לי לדבר איתכם על העניין הזה. אני חושב גם על הקטע של קבוצות כדורגל. כן. אם תיקח את מכבי חיפה לפני 20-25 אתה קח מדברים עליהם. נכון. זה נכון. אלא, תביא מה. קריית חיים היה פעם 20,000 צופים. דיין, תן לגי מהמאמה, אם תגיד לי איזה טעם יש למים. בחייאת דיין, אתה רב להגיד לי. הווייך לא, מה הוא מבין? עכשיו נסיני את זה בבתי, הוא לא נוגע בזה.